יש אנשים בעלי אינטליגנציה לוגית, מתמטית, הם נורא אוהבים מספרים. כל מה שלא מקומט, לא ממוספר, לא קיים מבחינתם. יש לי אבא כבר קשיש מאוד, עדיין רואה חשבון. אם אתה אומר לו בוקר טוב, זה מעצבן אותו. יש לך איזה גרף שמראה שהבוקר הזה יותר טוב מבקרים שקדמו. יש איזה עקומה, סתם להתחיל לדבר באוויר, בוקר טוב, לאן נגיע, אוקיי? עד שהדברים לא מבוטאים, מספרית, כמותית, אין להם קיום. יש אנשים, זה 5% באוכלוסייה, שפה בפרונטל גלוב, בעונה המצחית, בצד הימני, שנקרא ברוק האיילנד, יש להם פשוט, יש עבודת תאים נהדרת במתמטיקה.